בקצה היער גרו זקן וזקנה. כל יום בבוקר היה הזקן הולך ליער ואוסף עצים ומביא אותם הביתה, מכניס לתנור, מדליק אש, ואז הזקנה הייתה מבשלת לו אוכל. יום אחד יצא הזקן ליער ואסף עצים. כאשר גמר לאסוף את העצים, ראה פתאום דוב עומד לפניו. אמר לו הדוב, בשביל מה אתה אוסף את העצים? אמר לו הזקן, בשביל להדליק אש בתנור. אמר לו הדוב, בשביל מה להדליק אש בתנור? אמר הזקן, בשביל שהאישה שלי תכין לי אוכל. אמר הדוב, איזה אוכל תכין לך האישה? אמר הזקן, היא תכין לי חיצורה. אמר הדוב, חיצורה? מה זה חיצורה? אמר הזקן, חיצורה זה אוכל מאורז, חלב, סוכר וקינמון ודבש. אמר הדוב, מה, דבש? גם אני רוצה חיצורה. אמר הזקן לדוב, אתה יודע מה, תביא גם אתה עצים, והאישה שלי תכין גם לך אוכל, אבל תביא הרבה עצים. אמר הדוב, בסדר, אני אביא. לקח הזקן את העצים שאסף ובא הביתה, הדליק אש בתנור ואמר לאישה, אישה, בואי תכיני אוכל. באה האישה לתנור, הכניסה את הסיר עם האורז, עם החלב, עם הסוכר, עם הקינמון, ובישלה את האוכל, וכשהאוכל היה מוכן הוסיפה גם דבש וישבו לאכול. אכלו ואכלו עד שנגמר כל האוכל. פתאום הסתכלה הזקנה דרך החלון והיא רואה ערימה ענקית של עצים מתקרבת הביתה. אמרה לזקן, תראה מה זה. אמר הזקן, אוי ואבוי, אני שכחתי בכלל שהזמנתי את הדוב לאכול איתנו חיצורה. מה נעשה עכשיו? נגמר האוכל. אמרה הזקנה, וגם אין לנו בבית עוד אורז וחלב וסוכר וקינמון ודבש בשביל להכין עוד חיצורה. יצאו החוצה והיה להם סולם בחצר, שמו את הסולם על הקיר וטיפסו ועלו על הגג. בינתיים הדוב בא הביתה, דפק בדלת, טוק טוק טוק, אף אחד לא עונה לו. דפק בדלת עוד פעם, טוק טוק טוק, אף אחד לא עונה. פתח את הדלת ונכנס הביתה. הסתובב בחדר אחד, לא מצא אף אחד. הסתובב בחדר השני, לא מצא אף אחד. נכנס למטבח, לא מצא אף אחד, אבל הריח ריח טוב. הסתובב עד שהגיע ליד התנור ומצא בתוך התנור את הסיר. הריח את הסיר ושם היה ריח תענוג, ריח נהדר של דבש וקינמון. הסתכל בסיר והסיר היה ריק. אמר הדוב, הזקן הזה סידר אותי. יצא החוצה לחפש את הזקן, פתאום ראה בחצר צומח עץ של אגסים. לקח סולם וטיפס על העץ ורצה לקטוף אגסים. כאשר הדוב הגדול והכבד טיפס על העץ, התנדנד העץ ונפלו אגסים. נפלו אגסים ופגעו לדוב בראש ובגב ובידיים ובבטן. נבהל הדוב וצעק, אוי ואבוי, זורקים על היוונים. קפץ מהר מן הסולם וברח ליער. ואז הזקן והזקנה הציצו וראו שהדוב בורח, ירדו מהגב לסולם, לקחו את הסיר, מילאו את הסיר אגסים, והיו להם הרבה אגסים לאכול, וגם היו להם הרבה עצים שהדוב הביא להם, ויותר הזקן לא היה צריך ללכת ליער לאסוף עצים. אורש הוא צייד נפלא, וכל יום היה יוצא לצוד ציד. יום אחד הלך אורש בשדות, פתאום ראה מרחוק חיה. כיוון את הרובה שלו וטח, ירה. והנה פגע בחיה. התקרב לחיה, הוא מסתכל, והוא רואה שזה סוס ירוק. אמר אורש, סוס ירוק, מי צריך סוס ירוק? שם את הרובה על הכתף ורצה ללכת. פתאום הוא שומע קול אומר לו, אל תלך, תיקח את הרצועה שיש על הראש של הסוס, כי זאת רצועת פלאים.
שמע אורש בכל הקול שאמר לו, ניגש לסוס, הוריד את הרצועה ולקח אותה. והתחיל ללכת לחפש חיה אחרת לסוס. פתאום ראה חמור מתקרב אליו. אמר אורש, בואו ננסה את הרצועה. לקח את הרצועה ונתן מכה לחמור ואמר שתהפך לפרה. ומיד נהפך החמור לפרה. שמח אורש, לקח את החבל שהחמור היה קשור בו ועכשיו זה נהפך לפרה. והלך איתו כדי למכור את הפרה בשוק. בדרך פגש כלב. נתן מכה לכלב ברצועה ואמר שתהפך לכבשה. נהפך הכלב לכבשה. לקח אורש את הפרה ואת הכבשה, בא לשוק ומכר אותם וקיבל הרבה כסף. בכסף שקיבל הלך וקנה תפוחי אדמה ובשר ומלפפונים ולחם וסוכר ושמן ועוד הרבה דברים, והביא הכל הביתה. כשבא הביתה אמרה לו אשתו, מאיפה כל הדברים האלה? אמר לה אורש, צדתי. אמרה לו, מה צדת? אמר לה, תראי, צדתי סוס ולסוס את הרצועה. ופתאום מישהו אמר לי, תיקח את הרצועה כי זאת רצועת פלאים. והנה, נגעתי בחמור ונהפך לפרה, נגעתי בכלב ונהפך לכבשה. אמרה האישה, טוב. שם אורש את כל הדברים במטבח, תלה את הרצועה על הקולב, תלה את הרובה בצד והלך לישון. כשהוא נרדם, לקחה את האישה את הרצועה ונגעה באורש ואמרה שתהפך לכלב. ומיד אורש נהפך לכלב. הלכה וגירשה אותו מהבית. הסתובב אורש ברחובות ולא ידע מה לעשות. מצא אותו הרועה של המלך. לקח אותו הרועה כדי לשמור על הצאן. באותו זמן נולד למלך תינוק. ואמרו למלך שתבוא מכשפה לקחת את התינוק. חשב המלך צריך לשמור עליו ועל התינוק. שאל מי יעזור לי לשמור על התינוק? אמר הרועה, אני אעזור לך, יש לי כלב מצוין והכלב ישמור לך על התינוק. אמר המלך, בסדר. הביא הרועה את הכלב השחור אורש לבית של המלך, והכלב היה על יד המיטה של התינוק כל הזמן, עד ליום אחד באה מכשפה ורצתה לחטוף את התינוק, ואז אורש הכלב נשך אותה וגירש אותה ויותר היא לא באה. שמח המלך מאוד שהכלב הציל את התינוק שלו ונתן לו מדליה, סמל גדול מאוד ויפה. תלו את הסמל הזה על הצוואר שלו. שמח הכלב מאוד בסמל הזה וחשב, עכשיו אני אבוא הביתה ואראה לאישה שלי והיא תרחם עליי ותחזיר אותי חזרה להיות בן אדם. אבל האישה ראתה את הכלב הגדול עם הסמל ואמרה, מה? סמלים אתה עושה? פתח ואני אראה לך. נכנסה הביתה ולקחה את הרצועה. חשב הכלב שהיא רוצה להפוך אותו לבן אדם והתקרב אליה. ואז היא נתנה לו מכה ברצועה ואמרה שתהפך לכלב קטן. מיד הכלב הגדול נהפך לכלב קטן והסמל נפל והכל הלך לאיבוד. התחיל הכלב לפקות וליילל והסתובב מסביב לבית ואף אחד לא נתן לו אוכל, וגם הכלבים הגדולים היו מגרשים אותו מעל ידם. הסתובב כל הזמן מסביב לבית, וכל פעם שראה את האישה שלו היה רץ אליה ומיילל ומבקש אוכל. עד שאמרה, די, נמאס לי מהכלב הקטן הזה. נכנסה הביתה ולקחה את הרצועה. חשב הכלב הקטן, עכשיו כבר התרחם עליי. התקרב אליה, והנה היא נתנה לו מכה ברצועה ואמרה שתהפך לציפור. מיד נהפך הכלב הקטן לציפור ואף וישב על העץ. ישב על העץ יום, יומיים, 3, והנה יום אחד הוא רואה שהאישה יוצאת מן הבית והשאירה את החלון פתוח. חיכה עד שהאישה תתרחק מהבית, אף דרך החלון, נכנס לתוך הבית, הגיע לקולב שהרצועה הייתה תלויה עליה, נגע במקור ברצועה וחשב, אני רוצה להפך לבן אדם. ומיד הוא נהפך לבן אדם. לקח את הרצועה ביד, החביא אותה, ונכנס לחדר שלו והתחבא. בינתיים האישה גמרה את כל מה שהייתה צריכה לסדר מחוץ לבית וחזרה הביתה. פתחה את הדלת, נכנסה לחדר איפה שאורש היה, ופתאום היא ראה אותו. נבהלה האישה מאוד וחשבה, מה אני אעשה עכשיו?
ומרוב פחד היא לא יכלה לזוז מהמקום. ניגש אליה אורש, נתן לה מכה ברצועה ואמר שתהפכי לסוסה זקנה. מיד נהפכה אישה לסוסה זקנה. לקח אורש חבל, קשר על הצוואר שלה והוביל אותה מחוץ לכפר עד איפה שהייתה התחנה, ובא לטוחן ואמר לו, הנה הבאתי לך במתנה סוסה זקנה שתסובב לך את גלגל התחנה. ומאז הסוסה מסובבת את גלגל התחנה עד היום הזה. בצריף קטן וישן על שפת הים גר דייג זקן ואשתו הזקנה. כל יום היה הדייג יוצא לים עם הסירה שלו לדוג דגים. היה זורק את הרשת ומחכה עד שהרשת תתמלא בדגים, מושך את הרשת, לוקח את הדגים, אוסף את הדגים מהרשת, שם אותם בסל, שם בסירה, חוזר חזרה לחוף, הולך העירה ומוכר את הדגים. אחרי שמכר את הדגים, בכסף שקיבל היה קונה אוכל. יום אחד יצא הדייג הזקן לים, פרס את הרשת, חיכה, שום דבר לא נתפס ברשת. ישב עם הסירה בים כל היום, השמש לקטה על הראש, והיה צמא כבר ורעב, ולא היה לו שום דבר ברשת. והתחיל לחזור הביתה. והוא חשב, אוי ואבוי, עכשיו אני אבוא הביתה ולא יהיה אוכל, והאישה שלי תתרגז ותכעס עליי. ופתאום הוא מרגיש משהו נתפס ברשת. משך את הרשת מהר, והנה הוא רואה מונח ברשת דג זהב גדול, דג יפה, דג כזה הוא עוד לא ראה אף פעם. לקח את הדג ורצה לשים אותו בסל. פתאום פתח הדג את הפה ואמר כמו בן אדם, דייג זקן, אם תחזיר אותי לים, אני אתן לך כל מה שתרצה. שמע הדייג בכל הדג והחזיר אותו לים. חזר הביתה, בלי אוכל, בלי שום דבר. אמרה לאישה, מה קרה? לא דגת היום שום דבר? אמר לה, תראי, אני דגתי דג זהב, אבל פתאום הדג פתח את הפה ודיבר כמו בן אדם, ואמר לי שהוא ייתן לי כל מה שאני רוצה. אמרה לו, ומה ביקשת ממנו? אמר לו, שום דבר. אמרה לו, טיפש זקן שכמוך, לך מיד לים ותבקש מהדג שייתן לנו בית חדש במקום הצריף שלנו. אמר הדייג בסדר. חזר לים וקרא, דג זהב, בוא נהנה. בא הדג ואמר לו, כן, מה אתה רוצה? אמר לו, אשתי אמרה לי לבקש ממך בית חדש. אמר לו, בסדר, תחזור, יש לך בית חדש. חזר הדייג למקום של הצריף, והנה במקום הצריף עומד שם בית. אמרה לו האישה, טיפש אחד, ומה נעשה בבית בלי אוכל? לך מהר לדג, תבקש אוכל. חזר הדייג לאמצע, דג זהב, בוא נהנה. בא הדג ואמר לו, כן, מה אתה רוצה עכשיו? אמר הדייג, אשתי אמרה לי לבקש ממך אוכל. אמר הדג, בסדר, תחזור הביתה, יהיה לך אוכל. חזר הדייג הביתה, והנה יש בבית אוכל, יש לחם וחמאה ומרק ובשר וירקות, כל מה שצריך לאכול. ישבו ואכלו. אמרה לו האישה, נו, זה הכל אתה חושב? ומה עם שולחן, וכיסאות, ומיטות, ורדיו, וטלוויזיה צבעונית? חזר הדייג לים, אמר, דג זהב, בוא נהנה. בא הדג אמר לו, כן, מה אתה רוצה עכשיו? אמר לו, אני רוצה שולחן, וכיסאות, ומיטות, וארונות, ורדיו, וטלוויזיה צבעונית. אמר הדייג, בסדר, תחזור הביתה, הכל יהיה לך. חזר הדייג הביתה, והנה, יש שולחן, יש כיסאות, יש קורסה, יש רדיו ויש טלוויזיה צבעונית, והזקנה יושבת ומסתכלת בטלוויזיה. אמר לה, נו, עכשיו את מרוצה? אמרה לו, לא, אני רוצה שתהיה לנו מכונית. חזר הדייג לים ואמר, דג זהב, בוא נהנה. אמר הדייג, מה אתה רוצה? אמר הדייג, אני רוצה מכונית. אמר לו, בסדר. חזר הדייג הביתה, והנה, ליד הבית עובדת מכונית יפה. בא הביתה ואמר לי, נו, עכשיו את מרוצה? אמרה לו, לא,
אני צריכה נהג. חזר הדייג לים, הוא כבר עייף מסכן, הוא רוצה לנוח. הוא אומר, דג זהב, בוא נהנה. אמר לו דג, מה אתה רוצה עכשיו? אמר הדייג, עכשיו אני רוצה שיהיה לנו נהג למכונית, אנחנו לא יכולים לנסוע בלי נהג. אמר הדייג, בסדר. חזר הדייג הביתה, והנה יש נהג למכונית. אמר לאשתו, נו עכשיו את מרוצה? אמרה לו, תכף נראה. ירדה למטה, נכנסה למכונית ואמרה לנהג, סע לטייל. נסעו ונסעו עד שחזרו הביתה. חזרו הביתה, אמר הדייג לאשתו, נו את מרוצה? אמרה לו, לא, אני רוצה עכשיו שיהיה לנו בית גדול עם 4 קומות, עם הרבה חדרים, עם מיזוג אוויר וכל הדברים הכי יפים שיכולים להיות בבית. חזר הדייג לים ואמר, דג זהב, בוא נהנה. אמר הדייג, כן, מה אתה רוצה עכשיו? אמר לו, אשתי רוצה בית גדול, 4 קומות, הרבה חדרים, מיזוג אוויר, מעלית, כל מה שצריך בבית. אמר הדייג, בסדר, תחזור הביתה, יש. חזר הדייג הביתה, והנה עומד בית גדול, 4 קומות, יש מעלית, ומיזוג אוויר, והסקה מרכזית. נכנס הביתה ואמר אשתו, נו, עכשיו זקנה את מרוצה? אמרה לו, לא, אני רוצה ארמון. חזר הדייג לים, ובקושי הולך, ואומר לו, דג זהב, בוא נהנה. אמר לו הדייג, מה אתה רוצה עכשיו? אמר לו, אני רוצה ארמון. אמר לו, בסדר, יש לך ארמון. חזר הדייג הביתה, והנה במקום הבית 4 קומות יש ארמון, כמו של מלך. הכל מזהב, עם גינה, עם פרחים, הכל יופי. בא לאשתו ואמר, נו, עכשיו את מרוצה כבר? אמרה לו, עוד לא, אני רוצה עכשיו הרבה משרתים. חזר הדייג לים ואמר, דג זהב, בוא נהנה, אני נורא מצטער, אבל אשתי רוצה משרתים. אמר הדייג, בסדר, היא צודקת, הבית כזה גדול, אי אפשר לעבוד הכל לבד. חזר הדייג הביתה, והנה מלא משרתים, ובשער עומד שומר, ולא נותן לו להיכנס. אמר הדייג, תן לי להיכנס הביתה. אומר לו, מה הביתה? מי? אתה דייג זקן, אתה רוצה לגור פה בארמון? אמר הדייג, זה הבית שלי, האישה שלי בפנים. הסתכלה האישה מהחלון ואמרה לשומר, תן לו להיכנס לאורווה. נכנס הדייג לאורווה ושכב לישון. בבוקר בא לאישה ואומר לה, נו, את מרוצה כבר? אומרת לו, לא, אני רוצה שגם הדג יבוא להיות משרת שלי. אמר לה, זה כן, דג. אמר לו, אני רוצה. חזר לים ואמר, דג זהב, בוא נהנה. בא הדג ואמר לו, כן, מה אתה רוצה עכשיו? אמר הדייג, אשתי רוצה שתבוא להיות משרת שלה. לא ענה לו הדג שום דבר, הסתובב וחזר לים. חיכה הדייג, חיכה, עד שהתעייף. חזר חזרה לארמון, והנה אין ארמון, ואין בית, ואין משרתים, ואין מכונית, ורק הצריף הישן שהיה לו מקודם עומד, והזקנה יושבת בפנים ומחכה לו. פעם הייתה ילדה אחת, קראו לה תמר. כל יום ירדה תמר לכביש לשחק עם החברות שלה. יום אחד כשהיא משחקת עם החברות, נעצרה על ידה מכונית גדולה, יפה, אדומה. והנהג אומר לה, ילדה, את רוצה לנסוע לטייל? חשבה תמר ואמרה, כן. אמר לה, בבקשה, בואי, כנסי למכונית. פתח את הדלת ונכנסה תמר וישבה על יד הנהג. סגר הנהג את הדלת, הדליק את המכונית והתחיל לנסוע. נסעו עד שהגיע על יד קיוסק. עצר בקיוסק וירד וקנה שוקולדה ובוטנים וגרעינים ושקדים וקרמבו ופיזלי וכל הדברים הטובים ונתן לתמר. ישבה תמר במכונית ואכלה והנהג התחיל לנסוע והנה תמר רואה שכבר יצאו מחוץ לעיר, היא רואה שדות ועצים ופרחים והכל כל כך יפה וכל כך נחמד. פתאום היא רואה שהשמש מתחילה לשקוע. אמרה תמר לאיש, די, אני רוצה לנסוע הביתה כבר, מספיק לטייל, אני רוצה לחזור לאמא שלי. אמר לה, עוד מעט תחזור, עוד מעט נגיע. הוא נוסע, והנה השמש כבר שקעה, כבר נהיה חושך, הוא כבר מדליק אורות, והוא נוסע. אמרה תמר,
אני רוצה הביתה, אני רוצה לאמא שלי. אמר לה, עוד מעט נגיע, אל תדאגי. תמר יושבת, היא מפחדת, והוא נוסע, והיא אומרת, די, אני רוצה הביתה, אני רוצה לאמא שלי, אני לא רוצה לנסוע איתך, אני רוצה לאמא שלי. אמר לה, תכף נגיע.